ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אפשר לשבת או צריך לעמוד? אתה יכול לנטות על צד ימין או שמאל. נתחיל בזה שאנחנו מאוד אוהבים אותך, כבוד הרב. אנחנו ציבור מנס ציונה, הגענו עד לפה. הזמנו אותך גם לפני הבחירות, היית אצלנו בבית כנסת. מה אנחנו עושים? יש לנו כמה שאלות. דבר אחד, יש רבנים גדולים, קטנים, מוכרים שאומרים שאסור לתרום לכבוד הרב ואסור לשמוע את השיעורים שלו. מה אנחנו עונים להם? והרב תמיד אומר, ידוע מי לא בצד של הרב. למה הרב לא אומר מי כן בצד שלו? את מי כן אפשר לשאול בהלכות? את מי כן אפשר לשמוע מי בצד של הרב? אני אישית שאלתי את הרב בן ציון מוצפי מירושלים באתר שלו, האם אני יכול להמשיך לתרום לכבוד הרב ולשמוע את השיעורים שלו? וביקשתי מהרב שישנה את השאלה באתר שלא יבינו. הוא מחק את השם שלך, שינה את השאלה ורשם לי שתי מילים, תמשיך בכך. למה לא נדע עוד רבנים כאלה שלצד הרב? זו שאלה ראשונה. קודם כל אין הרבה אמיתיים, אפשר לספור אותם על יד אחת. דבר שני, זה ברור, הרי הם עשו טעות גדולה מאוד. טעות שלא הייתה כדוגמתה, ואני אתן לך דוגמה. יש כאלה שמתהדרים ואומרים שלהתיר עגונות זה מצווה גדולה ורבה. ובשביל להתיר עגונה צריך ידע רב בפסיקה ואחריות וכתפיים רחבות להתיר אשת איש שבעלה נעלם, אם זה במלחמה או בסיבה אחרת. וכל זמן שאין ראיה ברורה ועדים שהוא מת, אי אפשר להתיר אותה. כי אם היא תתחתן, חס ושלום יש את איש, יהיה ממזרות. אז זה מצווה גדולה, נכון? להתיר אישה עגונה שלא תתקע כל ימי חייה בגלל שאין עדים. מה קרה עם בעלה? ומשתבחים בזה מאוד, מי שיכול להתיר עגונות וכו' וכו' וכו'. ואני שואל שאלה. אישה עגונה, שהיא לא שומרת תורה ומצוות, והיא גם לא תשמור אחר כך תורה ומצוות, כשמתירים אותה מעגינותה, מצבה לאחר מכן יהיה יותר גרוע. היא תנסה שוב ותחיה חיים שתתחייב עליהם קראת כל פעם, כי היא לא תשמור טהרה. וכרגע מצבה יותר טוב לעניין שכרה ועונשה בעולם הזה ולעולם הבא. אז לכאורה לא היה מקום להתיר אפילו עגונה כזאת. ומשתבחים שהתירו עגונות שהן רחוקות מתורה ויהדות ולא יחזרו ליהדות. אולי חלק כן, אבל רובן לא. אם זה מצווה כל כך רבה שכדאי להשקיע חודשים בחיפוש ראיות ועדים ולשמוע ולברר ולעבור על כל ספרי הפוסקים והכל בשביל לחלץ אותה מעגינותה, איך לא מצא אפילו רב אחד שום צד להסיר את אמנון יצחק מעגינותו? אף אחד לא לימד זכות אחת, אין לו אפילו זכות אחת ללמד עליו איזה זכות. כולו חובה. נולד חייב, הרשיע, הוא יותר גרוע מלפיד, יותר מאבא שלו, יותר מהמן, יותר מהחשברוש, יותר מפרעו, יותר... לא מצאו זכות אחת להפך בזכותו. לא מצאו. רגע. זה רשעות שאין כדוגמתה. וזה גילה את פרצופם ולא משנה מה גודלם. זה נגד התורה. זה נגד ההלכה. וזה אפיקורסות ממש, כמו שאומר הרב עובדיה יוסף. שכל מי שיוצא לבחירות הוא תלמיד חכם, קנאים פוגעים בו. קנאים משום קנאה. לא קנאים כמו פנחס.
קנאים משום קנאה. והם אפיקורסים, אומר הרב עובדיה יוסף. הם אפיקורסים. הוא אומר גם שמי שמזלזל במצווה אחת מן התורה, אפילו פוסק, ביחיד בדור, אין שומעים לו. אז מי נשאר, תגיד לי? לפי הרב עובדיה יוסף. לא לפי מה שאני אומר, לפי ספריו. עכשיו מי שאומר להפסיק הוראות קבע, זאת אומרת הוא רוצה לעקור תורה וחזרה בתשובה מישראל, זה יהודי בכלל? גוי לא עושה כזה דבר. באמריקה הגויים אומרים, אם אתה תורם לדבר של צדקה, יהדות, מוסד, תורני או משהו, המדינה מחזירה לך 50% מהמס שאתה צריך לשלם לה, והיא מוכנה להשתתף הגויים ב-50% בצדקה שלך. ופה אומרים לא לתת צדקה. למה? שלא יחזיר עוד יהודים בתשובה, אוי ואבוי. הרי זה איסור. הרי כל שסכמה להחזיר עטרה ליושנה. מה הכוונה? להחזיר את הבעלי תשובה להיות חילונים. להחזיר את העטרה ליושנה, איך שהיו שיחזרו. שלא יהיה להם אמונת חכמים, שלא יאמינו יותר, שיראו שהכל זה חרטה והכל שקר והכל כבוד והכל חניפות והכל קשקוש. וכל הפוסל במומו פוסל. עד היום לא שמעתי מה עשיתי שעשו לי כך. הרי דור רעי בעצמו פתח מפלגה נגד הרב עובדיה ואיים, אם אתם לא תקבלו אותי ולרשות אני פותח מפלגה נגד הרב. למה לא יצאו נגדו ואמרו עליו כל מיני דברים? למה? בגלל שפוחדים ממנו שהוא יכול לגלות כל מיני סודות מהבית? למה? גם אני יכול לגלות הרבה סודות מהבית. גם סודות עליו אני יכול לגלות. ולא עשיתי זאת למרות שהם רשעים ארורים. ולא גיליתי. ואם אני אגלה לו יישאר דתי אחד. כי יש לי יותר אחריות מהם בשביל כלל ישראל. וכשהרב יעקב יוסף תמך בי, וקיבלתם דיסקים פה, כן? תראו אותם בבית אחר כך, תראו מה הוא אמר. הוא אמר שזה סנהדרין של אסד, וזה משפט שדה של הסורים מה שהם עשו לי. והוא אמר זה לא גדולי ישראל, כי גדולי ישראל לא עוברים על איסור דאורייתא שמוע בין אחיכם ושופכים דם יהודי. ואני לא פרסמתי את זה בחיים חיותו. אתם יודעים למה? הייתי מציל את עורי והייתי זוכה בהרבה מנדטים, אבל הייתי הורג יהודי כשר. כי כמו שהוא אמר, הוא לא ישרוד. ממה שהם ירדפו אותו, הוא לא יוכל לחיות יותר. זה ההבדל ביני לבינם. ואני לא קראתי להפסיק להם את התרומות, למרות שהם אומרים לי. ולא קיניתי אותם בשמות שהם קינו אותי. ולא קיללתי אותם. וגם מה שאני אומר שהם רשעים ארורים, זה משום שמי שעובר על מצווה במזיד הוא נקרא רשע לפי הרמב״ם. וארורים, זה בגלל שקראנו עכשיו בפרשה, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, והם עוקרי תורה, אז ודאי שהם ארורים. אז אם אתה רוצה לשאול פוסקים, שאלת פוסק. תמשיך, זה מספיק, הוא עונה לך. יש עוד אחרים, ואם תרצה אני אתן לך טלפונים. הפוסק שאמרנו. ואם אתה רוצה ללמוד ספרים שהמליץ עליהם הרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה, הוא אמר ללמוד כף החיים ובן איש חי ומשנה ברורה. אז יש לך מאיפה ללמוד גם. ואם אתה מכיר אנשי שקר,
שהם דוברים חזב ועבלה, הרחק מעליהם. הפוסק שדיברנו הוא איש אמת. הוא יהודי שמקיים תורה ומצוות באמת, והוא אחד מהבודדים שצועק על דבר אמת. אמנם אין לו כוח לגמרי עד הסוף, כי הוא מחובר למשפחה, כי הוא מחותן שם, ולכן הוא לא יכול להגיד כל מה שהוא חושב, כמו שהרב יעקב יוסף לא יכול להגיד כל מה שהוא חושב בפרסיה, למרות שהוא אמר הרבה מאוד. עובדה שהוא אמר... אבל לי... רוב האנשים פוחדים מהם, כי זה מאפיה. ונגד מאפיה ששולטת במוסדות, בילדים שלך שלומדים אצלם, בעבודה, או בכל מיני תחומים, אנשים פשוט פוחדים לחייהם. כמה אנשים פחדו מזה שלא יהיה להם חלק לעולם הבא ושינו את ההחלטה שלהם ברגע האחרון. לא כולם חזקים, מה לעשות? שאלה קטנה אחרונה, מה אני עונה לאנשים שאני אומר להם שמרמים את מרן כבוד הרב עובדיה יוסף? זה כבר כולם אומרים, לא צריך הרי לחכות. מה אני עונה לאנשים שאומרים לי שגדול הדור לא יכול לטעות והוא יודע כל מה שקורה סביבו ואי אפשר לרמות אותו? מה אני עונה לאנשים? אתה תגיד להם שזה מכחיש את מה שכתוב בתורה, שאלישע שהיה נביא היה לידו גחזי ובמשך שנים הוא לא ידע ממעשיו. אז אם הנביא אלישע לא ידע מגחזי שהיה לידו, מה יש לנו לדבר בדור הזה שאין נביא? ומה לנו יותר מיצחק אבינו שלא ידע במעשיו של עשיו כי צייד בפיו והיה מטעה אותו? אז מה יש לנו להגיד יותר מזה? והרב עובדיה בעצמו התבטא כמה פעמים בחוגים פנימיים על דור רעי ששיקר אותו ורימה אותו ולכן זרק אותו לכל הרוחות ולא החזיר אותו במשך 12 שנה. מה עם זה? מה זה דבר חדש? ודוד יוסף ואחותו עדינה לא אמרו בטלוויזיה הישראלית לעיני כולם שמשה ויהודית שולטים באבא והם לקחו לו את כל הכסף? אם האחים אומרים את זה אצל החילונים, לא אצל הדתיים, שכבר קצה נפשם במה שנעשה שם, מה יש לדבר? כן. נסיים בזה שאנחנו אוהבים את כבוד הרב, אנחנו מחכים לך שתגיע לעיר נס ציונה. בשמחה רבה ובחיפזון. ואנחנו עם הרב באש ובמים, בכל מה שצריך. אמן, תהיה בריא. כן, יש לנו...